בוקר מרנין לאברס. בילדות שלי לא היה לי נגיש את כל הדברים האלה. הגבלת תקציב, חסך מסוים. אז תירצתי את התוכן כדי לפרק דודות מהילדות. מרשיתי לעצמי לקנות טבלת שוקולד שלמה, מה שלא היה לי בילדות. היום אנחנו מצלמים סרטון, הולכים לישיבה על עוגת המיליון, הולכים לפסטיבל מתוקים, ואנחנו מסדרים את הסט שלנו של כאילו אני פשוט יושבת לאכול באוטו, אבל התכנונים זה הרבה מעבר לזה. אנחנו אצל קימו קוריאני. יש בסרטונים שלי הרבה כינופים או מאכלים שאי אפשר להשיג בארץ. אני נעזרת באנשי מקצוע שיוכלו לעזור לי להכין את הדברים האלה. איך את אוכלת את כל זה ונשארת ככה? אומר, לא לפני. זה מרגיש אותי. אני חצי תימניה, אמרו לי שבגיל 30 זה יעבור, אבל זה איזון, אני עושה הליכות לפעמים, לא עושה תפריטים, לא מאמינה בזה. מתכון שאני מצלמת כאן מחליף לי את הארוחת צהריים. אחרי שהשתחררתי מהצבא, אמרתי לעצמי, אוקיי, אני הולכת להיות משווקת דיגיטלית. הייתי כושלת. ואז הבוס כזה בא אליי באלגנטיות ואמר לי, תצחקו לה כזאת, אולי תנסי להיות יוצרת תוכן. עשיתי ליפסינג מזעזע, באמת. ואיזה פעם אחת החלטתי לטעום ממתקים, לדעתי זה היה, ואנשים אהבו את זה. אין לי שום ידע קולינרי. אני לא קונדיטורית, כמו כולם, פותחת מתכון בגוגל ועוקבת אחרי ההוראות. המון דברים שלא הולכים ופשוט נגנזים ולא עולים לרשת. בא לי להביא משהו שאנשים לא ראו עדיין. אז עוגת מיליון. הפעם זה